הבנתי שמה שאתה צריך לעשות כדי להתקדם למטרה, זה להבין בדיוק לאיפה אתה רוצה להגיע, נכון? התברר שאתה יודע לאיפה אתה לא רוצה להיות. לא, אני מאמין שאני יודע, אני מאמין שכרגע יותר קשה לי להגדיר את זה בגלל החוויית החברתית שאני חווה. אז תעצום את העיניים. תקשיב, יש שתי אפשרויות, או שתעצום את העיניים. תקשיב, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שתעצום את העיניים, ואל תראה אותם. אפשרות שנייה שאני מבקש לצאת. את רוצה לצאת? אפשרות נוספת, אפשרות נוספת, תראה, היא יכולה להחזיק את המעיל ואז אתה לא תגיד לפתור את אנשים. אל צבח, אל צבח, תגיד תכלס, מה אתה רוצה? אל תגיד לשאלה שלו, לשאלה של... מה? מיד. הוא, נכון. מה אתה רוצה לשאלות? אותה שאלה. לא, מה אכפת לך? זו אותה שאלה? אתה חושב שזו אותה שאלה? אני חושב שהם אומרים את אותו דבר. תקשיב, בסוף כולם אומרים את אותו דבר. אנחנו מנסים לגרור. לא, תקשיב להעיר מקום איזה, זה הצעה אוכלית. חברים, אנחנו בהתחלה מתחילים. אתה זוכר מה שאלת אותי בהתחלה? אתה זוכר מה שאלת אותי בהתחלה? מה הייתה התחלת הדו-שיח שלנו, אתה זוכר? איפה? מתי? עכשיו, עכשיו. בווידאו הזה. אתה שאלת אותי מה הדרך כדי שאתה תשיג את המטרה. מה הדרך שלי מומלצת כדי שאתה תשיג את המטרה שלך? לא, מה שאני אמרתי בהתחלה זה שיש לי בלבול מסוים, כן. לגבי מה הדרך להשיג את המטרה. ואז עניתי לך שהתשובה היא לברר לאן אתה רוצה להגיע. אז מורך שאני לא יכול לטעות. בעיקרון, כל תשובה שהייתי נותן לי, אם אתה הולך איתה עד הסוף, זה אותו דבר. הוא מגיע לתומטור. כן, לא משנה, אז כרגע אנחנו הולכים על זה. כאילו, במקום להגיד לו שם, אז אומרים לו שם. זה תמיד יהיה נכון. רק תתן גז. כן, רק כך, משהו אחד, תסיים אותו, לא משנה מה, תקשיב, לא משנה מה. משהו אחד, תסיים אותו עד הסוף. לדוגמה, אז כרגע בחרנו להבין לאן אני רוצה להגיע. עד הסוף, 100%, ברור לאן אתה רוצה להגיע. אני אמרתי שאני לא יכול לטעות, כי לא משנה, אם תבין משהו אחד עד הסוף, כבר נפתח הכל השאר. אוקיי, אז לאן אתה רוצה להגיע? אמרת חופשי ומאושר, מאושר וחופשי, ואז התברר שהמילה חופשי הייתה מיותרת, כי זה בעצם מסביר איך תהיה מאושר. אתה כאילו אומר לאלוהים, תקשיב, אני רוצה להיות מאושר, אבל תסדר לי, אתה כאילו נותן לו ייעוץ איך לרפא אותך. ביטוי. אתה קודם הבהרת שאתה אומר שאתה רוצה להיות חופשי, כי בלי חופשי לא תוכל להיות מאושר. כמו שאמרת. בתחושה שלי, כן. כן, אבל אז זה בעצם, זה כמו אתה בא לרופא ואומר לו, תקשיב, תן לי מרשם כזה וכזה. מה זה לך? אתה צריך בלב שלך להגיד, אני רוצה להיות מאושר, לא יודע מה, אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה להרגיש שאני מאושר, איך זה יבוא? לא יודע. אולי צריך לזרוק אותך לכלא לכמה שנים לזרוק אותך מאושר. ולמה אתה אומר דווקא חופשי? שזה לא החיתונים והפנימים. אולי בפנימי, אם אתה תהיה בכלל לא חופשי, אז תהיה מאושר. כמה יכול להיות? מה אתה יודע? לא יודע, אבל אל תגביל. עכשיו אנחנו התקדמנו קדימה, ניסיתי להבין ממך מה זה מאושר, ולא קיבלתי תשובה ברורה. מה שקיבלתי ממך זה שיותר קל לך להגיד מה זה לא מאושר, מאשר מה זה כן מאושר. יפה, אז בואו נתנמי התחלה עכשיו. מה, אז מסקנה, אתה לא מבין לאן אתה רוצה להגיע בכלל. תגדיר לי, שים על השולחן, אני רוצה X, מה אתה רוצה? אמרת, אני רוצה להרגיש שאני מאושר. מה זה אומר? מה זה הרגש הזה? מה זה? מה זה אומר? דבר. אתה רוצה להגיד מה זה לא? אתה רוצה להגיד מה זה לא? תגיד מה זה לא. אוקיי, זה אומר, מה זה אומר לא? זה אומר לא לבי פחדים, לא לדאוג, לא לחשוב כל הזמן, להיות בלופים של המחשבות שלך. כן, אסביר לך למה, כי הדו-שיח בינינו התחיל להסתבך קצת, כשאתה הוספת, כשאמרת להיות בלי דאגות, ואז אמרת, אני חי את הרגע בצורה מקסימלית. אוקיי. סיבת את עצמך. מה אכפת לכם אם אתה חי את הרגע בצורה מקסימלית? לא סיבת, אלא נות לך... אבל למה? לא, אתה סיבת את עצמך, אתה לעצמך מסבך את החיים של עצמך. אם אין לך דאגות, סגור עניין. מה אכפת לך אם אתה חי את הרגע, אם אתה לא חי את הרגע, אם זה בצורה מקסימלית, אם זה לא בצורה מקסימלית, מה זה עניינך בכלל? אם אין לך דאגות, זה נקרא מאושר. אתה כבר התחלת להוסיף תנאים, תראה, אני גם רוצה שיהיה בלי דאגות, אני גם רוצה שאני אחיה את הרגע, ואני גם רוצה שיהיה בצורה מקסימלית. אפשר להגיד מה אכפת לך? כן. כשאין לך דאגות, אז לא אכפת לך לחיות את הרגע. אני רוצה שהוא יבין את זה, מעצמו. ברור, אבל אתה מהצד שלך,
תנסה להיות כמה שיותר ממוקד. לדוגמה, אני רוצה להיות בלי דאגות. זהו. ואם אתה מוסיף עוד מילה אחת אפילו, נגיד, לחיות את הרגע... אתה מתחיל להגיע למשהו אחד? כן, כי כשאתה נותן מכה, אתה בסוף עובדת במקום אחד. אתה בסוף צריך להחליט מי, איפה אתה מכה במרכז. אוקיי. עכשיו, ואם אתה מוסיף עוד משפט, נגיד, לחיות את הרגע בצורה מקסימלית... אם אני מרגיש שיש כמה דברים, כמה תנאים לא משהו. אז תגיד, יש כמה תנאים. אז, אבל לא, אבל הם צריכים להיות מדויקים. צריך להיות, תקשיב, תנאי אחד של אלי דאגות, תנאי שני, שאני אחיה את הרגע בצורה מקסימלית. צריך להיות מדויק, זה לא בערך. צריך בדיוק לדעת מה אתה רוצה. אני מבטיח לך, אם אתה מבין מה אתה רוצה, קיבלת את מה שאתה רוצה במקום. זה יותר פשוט מה שמך. אם תצליח להבין מה אתה רוצה, כבר קיבלת אותו. אוקיי, מה הבנת אותי עד עכשיו? להבין, לדייק במה שאני רוצה. זה השורה התחתונה. השורה התחתונה זה לדייק ב-100%. לדייק לא מספיק, 100%. אני אשאל אותך שאלה, מספיק לך להיות 70% מאושר? לא. בכלל לא? זה יותר טוב מפחות, אבל זה לא מספיק לי. אוקיי, אוקיי. אם זה מספיק לך, אז אתה דייק 70%. אם אתה רוצה אושר 90%, דייק 90%. אתה רוצה אושר 100%, דייק מה שאתה רוצה, אתה תבחר. אם לא בא לך להתאמץ, תסתפק בפחות. זה אותו דבר, זה כמו שאמרתי, לא בא לך להתמקד. לא בא לך להתמקד, אל תתלונן, למה רע לך? זה הכל. אוקיי. אז מה אתה רוצה? בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? את מאושר? כן. מה זה אומר? שוב, אם אני הולך לפי הזה, זה להיות... לא, לא לפי הזה, לפי מה שאתה מרגיש בלב עכשיו. לפי מה שאתה חושב ומרגיש עכשיו. לא לפי מה שדיברנו קודם או מה זה, מה אתה חושב? עכשיו תחשוב, נגיד שעכשיו אתה במדבר, ואין פה אנשים, ואתה מול אלוהים, ואתה אומר לו, למציאות, אני רוצה להיות מאושר. אז פתאום מהשמיים, כזה אמרו לך, מה אתה רוצה? להיות מאושר? אומר לך, מה זה אומר? מה אתה עונה? בשבילי זה להיות בלי פחדים בכלל. בלי פחדים בכלל. זה מאושר. אוקיי, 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 אוקיי. איך שהוא זה מצחיק? מה זה אומר? זה... כולם צריך לראות אותו. כולם אותו דבר. כן? בסוף, לא רוצה לסבול, לא רוצה לפחד, זה אותו דבר בעצם. מה אתה אומר? אתה בעצם אומר... שמבחינתך להיות מאושר זה נקרא להיות בלי פחדים. זה מה שזה אומר. זאת אומרת, אם יש פחדים אתה לא מאושר, חייב. אני לא יכול להיות מאושר ב-100% אם יש פחדים. אני יכול להיות מאושר חלקית, מאושר מאוד. אתה בטוח בזה? אולי יש דרך שאתה יכול להיות מאושר 100% עם פחדים. אולי, אני לא חווה את זה. אז למה אתה אומר שאין אופציה כזאת? אני לא אומר שאין אופציה, אמרתי שאני לא חוויתי. אוקיי, אוקיי. אז אמרת, אני לא יכול להיות מאושר. לא אמרת, אני לא יודע איך. אמרת, אני לא יכול להיות מאושר. אוקיי, אז אתה, אז מבחינתך, רגע, לא, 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 לא. אתה אומר, אולי אני יכול להיות מאושר עם פחדים. אבל עוד לא חווית שיש דבר כזה. אולי, אבל לא נראה לי. כן, כן. אבל מה זה מילה מאושר? זאת אומרת שפחדים או לא פחדים, זה בסוף המאושר הוא משהו שמחוץ לפחדים. אוקיי. אתה מבין? זה כאילו... כאילו, אתה אומר לי, תראה, אני, כדי להיות מאושר, אני צריך להיות בלי פחדים. כדי להיות מאושר, אני צריך להיות חופשי. לא מה אתה צריך כדי. אתה בסוף רוצה להרגיש שאתה מאושר. מה זה התחושה הזאת? עכשיו, אני ארגן לך את זה עם פחדים או בלי פחדים, זה לא העניין שלך. אני ארגן לך שיהיה עם פחדים או בלי פחדים. אתה רק תגיד לי, מה זה התחושה הזאת? אתה מבין מה אני מנסה להבין? תביא לך, כן. מה אתה מבין? מה אתה מבין? התחושה של פתיחות. מה זה אומר? תן דוגמה, לדוגמה. מה זה פתיחות ומה זה סגירות? תן דוגמה. מה זה שאלה הבאה תהיה, האם אתה מוכן להיות מאושר עם סגירות? מה זה אומר? אתה צייד אתה. עכשיו גילה אתה? בעיקרון אני מדבר על איזשהו מצב פיזיולוגי ומנטלי, בסדר, זה ה... מה חשוב לך יותר, הפיזיולוגי או המנטלי? נגיד, אם נגיד פחד הוא מקווץ אותך, אוקיי, זה בחוויה שלי, פחד מקווץ והוא עושה את זה, אז חוויה הפוכה של עושר היא חוויה של פתיחות. זה לא רפיון או לא היה? לא רפיון, פתיחות. אם אתה מרגיש פחד אז אתה מקווץ, ויש לך... התרחבות. כן, התרחבות. היית פעם מאושר? כן. מתי היית מאושר? רגע, אבל אם אני מחזיר אותך לשם... אנחנו מדברים על רגעים של אושר.
כן. היה לך רגע של אושר. רגעים, זה לא רגע, זה רגעים. אצלי זה מכווה, עד שאני נזכר בפחדים שקיימים, כביכול, ואז המצב הזה יורד. רגע, ואם אני מחזיר אותך לרגעים האלה, אתה לוקח? כן. אוקיי, אז אם, עכשיו, אם נגיד אני אומר לך, תשתה את הכוס מים ואתה חוזר לרגעים ההם, אתה אומר, זה בדיקה מאושר מבחינתך. כן. אבל אם זה כל כך טוב, אז למה ברחת משם? זה בדיוק מה שאני שואל את עצמי, הוא לא מצליח לפתור בעצמי. לא, זאת אומרת שיש פה בעיה אחרת. זאת אומרת שגם אם אני אעשה אותך מאושר, זה לא פתר את הבעיה. כי אתה יכול, אפשר לתת לך, הנה, כך זה אושר, אבל פתאום יש לך ג'וק שבעוד 3 דקות יגיד, לא, לא, אני לא רוצה להיות מאושר, אני רוצה פחדים. תבין, זה לא פתר כלום. תבין מה אני אומר? לא, הפתרון שאני מחפש הוא למה אני עושה, למה אני חוזר? רגע, אתה הבנת מה אמרתי? אמרת, אני מחפש להיות מאושר. אוקיי. אז מתברר שאתה לא מחפש להיות מאושר, כי להיות מאושר כבר היית הרבה פעמים, אבל זה ברח לך. לא, כשאנחנו מדברים על אושר, עכשיו דיברנו, לא דיברנו על 10%, דיברנו על 100%. זה אומר, אושר שאני יודע שאני לא הולך להביא אותו. יפה, אז אתה צריך להוסיף שאתה רוצה אושר תמידי. אוקיי, הנחתי שזה... שום דבר אל תניח. 100% תמידי, אבל בסדר. לא, לא, בעוצמה זה 100%, אבל יכול להיות שזה 100% לשלוש דקות. אז אני התכוונתי גם על המשך. אתה אומר, 100% כפול 100%. יש לך הרבה בקשות. למה משהו כזה? צריך בדיוק, למה משהו כזה? אתה לא בטוח? אתה לא בטוח, זה בעיה, אתה צריך בדיוק. מה? לוקח. זאת אומרת שאתה מחפש תחושה של אושר ב-100% לנצח. אם אפשר, כן. מה? אם אפשר גם את... יכול להיות בעוצמה. ואם אי אפשר? שאלתי מה אתה רוצה, מה אכפת לך אם אפשר או אי אפשר? מה שאמרת. מה? מה שאמרת. ואם הייתי אומר הפוך? לא, מה שאמרת, כי הסכמת, מה זה אם הייתי אומר הפוך? מה זה, מה אכפת לך מה אמרתי? תגיד מה אתה רוצה, מה אתה רוצה? אושר ב-100% למשך 100% מהזמן. יפה, עכשיו תעצור, עכשיו תעצור, עכשיו תעצור. עכשיו, הרגעים שאתה חווית, רגעי אושר, האם הם באמת היו רגעי אושר? הם היו רגעים שדומים אולי לאושר, אבל הם לא היו רגעי אושר. למה? כי הם לא היו, קודם כל, אתה לא ב-100% באותו רגע לא פחדת, היה לך אותה אופציה לפחד. אוקיי. נכון? כי אם באותו רגע לא היה לך אותה אופציה לפחד, אז לא היית יכול פתאום לעבור למצב של פחד. התודעה שלך באותו רגע היה לה כאילו פחד מודחק, והוא פתאום קפץ החוצה. כן, אבל אני לא הייתי מודע לפחד, באותם רגעים אני לא מודע לפחד. לא, לא מודע, כי זה בתת מודע. אוקיי. אבל אתה רוצה להגיע למצב שאתה ב-100% לא תפחד, זאת אומרת שגם בתת מודע לא יהיה לך פחד. זה נכון? מה? לא, לא, רגע, לא, מה אתה רוצה? אתה יכול להגיד, לא, מספק אותי שבתת מודע יהיה פחד, ובמודע לא יהיה פחד. מה אכפת לי מה יש בתת מודע? אני לא מודע לזה. זה אפשרות שקופצת. מה? כי אם בתת מודע יש לך פחד, זה אומר שזה לא ב-100%. ברגע שנכנסת לך... זה אומר שאתה לא 100% לא מפחד. יש לך בתת מודע, יש לך המון ברדק. אבל זה לא משנה. אני לא מודע לך בתת מודע, נשאר לחוץ לב. זה כמו שאתה אומר, מה אכפת לי שיהיה מינוס בבעל? זה יש לך כסף ביד. אבל בסוף אתה תזכר לו. אל תדאג, תזכירו לך. אז אתה רוצה למחוק את זה גם מהפוטנציאל? הנה, הבנת, אתה רואה, הבנת, יפה. כן, מה אתה אומר? טוב, מההתחלה, מה אתה רוצה? 100% אושר, 100% מהזמן. יפה, בוא נבין מה זה, קודם, 100% מהזמן אני מבין מה זה. זה אומר שזה לא משתנה, זה אומר שזה תחושה שהיא לא משתנה. עכשיו בוא נבין מה זה אושר 100% רגע אחד, ואחר כך נראה איך עושים אותו אין סוף זמן. אז מה זה אושר 100%? האם חווית פעם אושר ב-100%? עכשיו, מה ההוכחה שלא? לא. כי אם היה ב-100%, אז מה זה אומר 100%? שאפילו לא היה, כאילו זה היה נקי טוטלי. אז אם זה היה נקי טוטלי, אז מאיפה בא אחר כך בעיה? מקבל את הגנר. יפה. זאת אומרת שאתה כרגע רוצה משהו. שאני אפילו לא יודע איך הוא מרגיש. יפה, וכשאני אומר לך תיגע בבקבוק, ואתה מאושר, אתה אומר, לא נכון, איך אתה יודע? אתה הבנת? מה הבנת? כי אתה עכשיו עשית השוואה לדבר של אושר, קראת לו אושר, אבל הוא לא 100%. זה לא מה שאמרת שאתה רוצה. ומאוד יכול להיות, שהתחושה שהייתה לך כשנגעת בכוס, ואותה תחושה שהייתה לך כשהרמת את היד,
זו אותה תחושה, נכון? מה הרגשת? מה, כשאני רגעת? לא, נגיד שנגעת, מה הרגשת? נגיד, נגיד, דוגמה, עכשיו אתה מרגיש משהו? אתה מרגיש משהו, אבל תיגע ב... נגיד, תיגע במשהו, תיגע בבוק, איזה תחושה אתה מרגיש? לא, אבל איזה תחושה? אוקיי, ועכשיו הרמת, איזה תחושה? ניטרלי. יפה. אולי זאת התחושה שאתה צריך. אולי העושר המוחלט כבר קיים בתוכך, ואתה רק צריך להכיר בו. תראה, אני אגיד לך משהו. אם העושר המוחלט לא קיים בתוכך, אז אני לא יכול להביא לך אותו. אוקיי. וזה אנחנו מסכימים? זה הגיוני, זה נשמע הגיוני. לא יודע אם מסכים, אבל זה נשמע הגיוני. נכון? אה? נשמע הגיוני. יפה. זאת אומרת, אם העושר המוחלט לא היה בתוכו, לא הייתי יכול להביא לו את זה. אם לא נמצא ב-100% זה מה? זאת אומרת, איפשהו צריך שיש בתוכך טיפה פוטנציאל נכון, אולי אתה יכול לעשות שם. אולי לא יכול, מה את יודעת? נניח, נניח. אפשר להסביר את זה יותר? אנחנו נסביר הכל יותר. עכשיו תתרכז. עכשיו, דבר נוסף, העושר המוחלט זה בעצם חוויה שבה אתה אמור להרגיש משהו, בוא נקרא לזה, אמור להרגיש טוב, בסדר? אני עכשיו אני כבר חורג. עושר המוחלט זה מה שאתה אמור להרגיש טוב ב-100%, 100% מהזמן. עכשיו, 100% מהזמן אנחנו מבינים, זה אומר שכל הזמן אני ארגיש את התחושה הזאת. אבל מה זה אומר להרגיש עושר 100%? מה זה אומר? זה אומר שלא יהיה לך זיכרון של סבל, תראה, יש לנו עבר הווה עתיד. שלא יהיה לך זיכרון של סבל, שלא יהיה לך סבל בהווה, ושלא יהיה לך סבל בעתיד. זאת אומרת, שלא תוכל לדמיין את עצמך סובל בה, שלא תוכל לזכור שסבלת, שלא תוכל להבין שאתה סובל, ושלא תוכל לדמיין שאולי תסבול. נכון? יפה. עכשיו תתרכז. שלא תוכל. כי אם אני אגיד לך, הנה, זה עושר מושלם, ואתה עדיין יכול להיזכר במצב שסבלת, אז זה לא מושלם. ואם אני אגיד לך, הנה עושר מושלם, ואתה עדיין יכול לפחד, אולי אני אסבול, זה לא מושלם. ואם אני אגיד לך, הנה עושר מושלם, ואתה עדיין יכול להגיד, רגע, אבל זה מציק לי, זה לא מושלם. זאת אומרת, שעושר מושלם זה עושר שבו אתה מעולם לא סבלת, לעולם לא תסבול, ואין שום סבל. כאילו, אין, אתה לא יודע מה זה סבל בכלל. יפה. עכשיו, אולי זה לא נכון. אולי זה לא נכון. מה לא נכון? מה שאתה אומר עכשיו. אולי זה לא נכון. כן. אולי זה לא נכון. מה אתה חושב? שיכול להיות שאני מאושר, ואני מודע שסבל זה משהו שנובע מהזיכרון. תראה, תעצור. הכל נכון, אבל זה לא 100%. אנחנו מדברים על עושר ב-100%. לא שאלנו מה זה עושר. שאלנו מה זה עושר ב-100%. תמידית. נדבר על עושר ב-100%. לא, לא, אל תמידית. תמידית שזה תמיד. מה זה, הוא רוצה 100% עושר, 100% מהזמן. אנחנו לא שואלים מה זה 100, מה זה תמידי. תמידי פירושו שזה כל הזמן, שזה תמיד. אנחנו שואלים מה זה עושר 100, אנחנו לא שואלים 100, פירושו? הוא לא יכול להתחיל בנקודת זמן מסוימת. הוא לא יכול. הוא לא יכול למחוק את הזמן שהוא היה עד עכשיו. הוא צריך להיעלם, כי... איך אתה יודע? אולי הוא יכול. מה? מה אתה יודע? אולי הוא יכול. לא, יש לו זיכרון. מה שיש לו בזיכרון, יש לו בזיכרון. איך אתה יודע? אולי נמחק לו. בסדר, מחיקה. אולי מספר את מה שהוא זוכר את זה. לא, אולי אנחנו נמחק לו. אה, אולי נמחק לו את זה, אני רוצה פה, אולי? עכשיו אני הולך להגיד לו את מה שאתה אמרת לי. אתה הבנת מה הוא אמר? מה? הוא אמר כזה דבר. הוא אומר שאי אפשר, לפי מה שהוא מבין, אי אפשר להביא לך, קודם כל עד זה הבנו עד כאן, עושר מוחלט זה אומר שלא תדע מה הוא סבל, מה שנקרא, אתה לא יודע לדמיין סבל בעבר, לא סבל בעבר ולא סבל בעתיד. עכשיו הוא אומר, לכאורה, אין אפשרות לסדר לך עושר כזה. למה? כי כבר היה לך רע בעבר. זאת אומרת, גם אם נמחק לך את הסבל, גם אם נמחק לך את תודעת הסבל בהווה, וגם את העתיד, אבל כבר סבלת. מסקנה, לכאורה, אין אופציה שתהיה מאושר ב-100%. אלא אם כן, לא נכון, זה לא מסקנה. בגלל שהוא סבל בהווה. זאת לא המסקנה? לא. זאת המסקנה שלי, אבל. אתה מחבר אותך? כן. חבל מאוד שאתה מחבל אותה. יש מיליון מסקנות. טוב, כרגע זאת המסקנה שלי. מה שאני בעצם מנסה לומר, זה שבוא נתחיל עכשיו מההתחלה ונראה לאיפה זה הלך. מה אתה רוצה? יהיה כמו שער, 100% מהזמן, 100%
עוצמה. יפה. מה זה אומר 100% עוצמה? תגיד לו שידבר בחוץ ובעניין. טוב, מה זה אומר 100% עוצמה בעיניך? אני חוזר על דברים שלך, כי אני לא יודע מה אתה... לא, תגיד מה אתה... לא, אבל תדבר מתוך אחר. לא, אני הסכמתי עם מה שאתה אמרת. לא, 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 אל תסכים. עכשיו שכח מההתחלה. נתחיל עוד פעם להתבחבש. מה אכפת לך? להתבחבש מההתחלה. אוקיי. לא, תגיד מה אתה חושב. לא, אל תתחיל מההתחלה. תגיד מה עכשיו אתה חושב. אמרנו, 100% זה אושר, 100% מהזמן כדי... אבל מה זה אומר אושר 100%? 100% מהזמן מבין, כל הזמן. המילה סבל אוקיי, ואתה יודע מה לקסיקון. יפה. עכשיו, מה אתה חושב? עכשיו, חווית פעם כזה דבר לדוגמה? לא חווית. לא, לא.